הלו. שלום, מדברת כאן סיבוני. אני מתקשרת כדי לברר לגבי קליטה במצפה דני. שלום וברכה, נעים מאוד. הגעת בדיוק לכתובת הנכונה. איך שמעת עלינו? חברים טובים. רצינו לשאול קצת דברים על האופי של היישוב. מה למשל? לדוגמה, איך אתם מגדירים את עצמכם יישוב דתי, דתי לייט, מעורב? תראי, כולם כאן דתיים. כלומר, כל מי שגר כאן דתי, לא, בעצם לא מדויק. יש כאן כמה זוגות של מעורבים, לא יודע אם נקרא להם מעורבים, קיצור, לא... מעורבים? מה זאת אומרת? אתם מקבלים גם חילונים? זה לא בדיוק מקבלים, זה לא ככה. אנחנו בהתחלה רצינו שיהיו גם חילונים, אבל לא... היה אפורים גם, לא אמרה ששבנו להחליט על זה, ובינתיים היישוב גדל, ועדיין לא יודעים להתייחס לזה. אוקיי, מה לגבי רב? רב. תראי, יש כאלה שרוצים ובעד, ויש כאלה שמתנגדים. יש לכם רב או אין לכם? אולי יהיה בעתיד, יש על הדעת, זה לא, זה עדיין לא היה שפת חברים. מרגיש לי שהכל קצת לא ברור. לא, זה ברור לנו. אבל הכל זה חזקות כזה, משהו שישבנו עליו ולא דיברנו עליו, לא משהו שישבנו ודיברנו. אוקיי, האמת שנשמע ממש מקסים. כן. אבל זה כאילו מרגיש לי שאתם לא כל כך סגורים על עצמכם. יש איזה משהו ש... שלא ישתנה בחיים לעולם? כן, תראי, הרוח כאן היא לא מפתיעה, זה תמיד יפה פה. הרוח. תודה, תחזרי אליי, מי רלוונטי. תודה, תודה רבה. ביי, להתראות. תרימו את היד, תפתחו את הפה, תנו לנו את סיפור שהם יסיפו על הפה, זה הזמן להתעורר.